אהלן, אם אתם עוקבים עד עכשיו אז א' כל הכבוד, וב' בואו נמשיך בדיוק מאיפה שסיימנו. אה, סיימנו כשהטופס שלנו הוא לא ממש מעוצב, אין לנו פה שמות של השדות, ובדיוק בשביל זה אנחנו ניכנס חזרה לניהול, צור קשר, פה יש לנו את הטפסים, הטופס הדפולטיבי, לא מעניין אותנו, הטופס שאנחנו יצרנו, קראנו לו הטופס החדש, ניכנס אליו, ואתם רואים את השדות. מה שיפה פה בשדה הזה שמקבל את השדות, זה אפשרות לקבל גם את הטוקנים האלה של השדות עצמם וגם HTML. בדיוק ככה אנחנו נעצב את זה. אנחנו ניצור טבלה עם שני עמודות, עמודה אחת תכיל את שם השדה והעמודה השנייה תכיל את השדה עצמו. רק רגע, תסלחו לי. אוקיי, נמשיך. אז אנחנו ניקח את כל השדות פה. אני פשוט מעדיף לא לערוך פה בדפדפן, כי כרום קצת עושה בעיות עם השמאל ימין. נפתח נוטפד, נשמור אותם פה, שיהיה לנו. ויש פה קוד שאנחנו משתמשים בו בדרך כלל. הוא קוד מאוד פשוט שיוצר טבלה, כמו שאתם רואים, table, זה טבלה ב-HTML. tr זה שורה ב-HTML, ו-td זה שדה או תא בתוך הטבלה הזאת. אז יש לנו פה שורה עם שני שדות או שני תאים, ונסגרת השורה, נסגר גם הטבלה שלנו. בנוסף יש פה כמה הגדרות CSS פשוטות שמבטלות בעצם את המסגרת של הטבלה, ככה לא ידעו שזה בעצם טבלה, אלא זה פשוט יהיה מסודר כמו טבלה, בעצם שני עמודות, שני טורים כאלה יפים, אבל לא יראו שזה טבלה, לא יהיה את המסגרת של הטבלה, של התאים, של השורות. אז לכל שדה שיש לנו, בעצם אנחנו ניקח את השורות האלה, ניצור שורה בעצם לכל שדה. יש לנו פה 4 שדות, או 5 עם הסדמית, אז ניצור לנו את זה 5 פעמים. אני אצרף את הקוד הזה לפוסט עצמו, שתוכלו להעתיק אותו ולהשתמש בו. וכל מה שאני עושה זה בעצם לוקח את השדות, שדה, שם השדה אני מגדיר, בעצם מה שאני רוצה שיהיה כתוב. אנחנו רוצים שיהיה כתוב מאת בשדה הראשון. ופה אני מכניס את השדה עצמו. אחלה. השדה השני אמרנו זה דואר אלקטרוני. ונכניס את השדה עצמו. וכן הלאה וכן הלאה, ואז התוצר הסופי שלנו בעצם הטבלה, שלכל שדה יש בעצם שורה בטבלה, זה ה-tr עד שנסגר ה-tr, שמכילה שני שדות, שני תאים, אחד זה מלל, בעצם השם השדה, והשני זה הטוקן, זה השדה עצמו. קח את זה איך שזה, ונדביק את זה בדיוק איפה שאנחנו רוצים. פעם, מה קרה? סליחה, נדביק את זה במקום מה שהיה לנו לפני, ונשמור. אחלה. אחרי שאנחנו שומרים, נחזור לטופס שלנו ונרענן. והופה, קיבלנו בעצם טופס הרבה יותר בר משמעות לצורך העניין. כל שדה פה יש לו שם, הגולש ידע מה להכניס, מה מבקשים ממנו. שוב, אפשר לעצב את זה באלף ואחת דרכים, אבל צריך לדעת HTML ו-CSS ומה לעשות. לא כולם יודעים, אבל זה פתרון סביר, נוח, והתוצר הסופי הוא גם משהו נורמלי. אם אנחנו רוצים לשחק קצת עם הגדלים, אז זה גם אפשר דרך התוסף, באפשרות של לעצור טאג, הגדרנו הרי לשדה הראשון 3, נכון? באורך, בסייז. אפשר לשחק עם זה, אפשר להגדיר 5, 10, מה שנראה לכם הגודל המתאים. זהו, מקווה שנהנתם. לא, אין מקווה שנהנתם. יום טוב.